Messi, encara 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 Messi, אוקיי חברים, אם אני מפסיד אני נותן לשחקן עם הכי הרבה רייטינג קוויקסל, אז יאללה, בואו נתחיל. יאללה, בואו נראה מה יצא מהפיק הראשון. נקווה למשהו יותר טוב. טוב, יאללה, אני אקח את ה-85, ככה סתם בשביל הרייטינג וזה, אני אנסה גם לשלב לו שיהיה כימיה. אוי, רק שלא יצא לי כולם שיש לי. הנה. מפה אני אקח את גונדוגן, כי אני מעשתי יאללה, פיק שלישי. למה את כולם פה יש לי? טוב, ניקח מרטינז. אני אעשה לו קוויקסל, כי פשוט אני אקח אותו מהקלאב, אוקיי? אני עושה את זה ככה עם כל השחקנים שיש לי אותם. סוף סוף פרומו. ניקח אותו, אוקיי, אני צריך הרבי. מה שחשוב זה ההגנה. אוקיי, עכשיו שמתי לו קוויקסל, כי יש לי אותו בקלאב, אז אני פשוט אשים. נפתח עוד פיק. ניקח מפה את קסימר. שמתי קוויקסל כי יש לי אותו בקלאב, פשוט אני אכניס אותו. יאללה. החלפתי מערך וזה. בואו נתחיל משחק. דקה, תראו, כאילו חסר לי LW ושוער, יאללה. נשאר פק אחרון, נקווה לטוב. יאללה. פתחתי. מה גול? למה לא יכול לצאת מפה פרומו? אסטי, פולין. פיור. יופי, יש דאבל ווקראוט, יכול להיות שיבוא פרומו מאחורה. בואו נראה. מה רנארד עכשיו? טוב, לא נורא. אני אסתדר. מקווה שיש שוער למטה. יואו, לואיס פיגו. יואו. איזה כיף, רגע. וגם יש לי פה שוער, יופי. שוער אמנם גול, אבל כאילו מספיק טוב לי. שמתי קוויקסל כי גם אותו יש לי בקלאב, אז אני פשוט אכניס. יאללה. עכשיו אני אכניס אותם ואני אתחיל משחק. שנייה. יאללה, בואו נתחיל משחק חברים. הנה גול ראשון, דקה ראשונה של אמירי, איזה כיף. אני מראה לכם רק את ההתקפות כי זה לא מעניין כל המשחק. אוי ואבוי לי, שלא שים לי גול עכשיו. איזה גול הוא שם לי. הוא טוב. נו, רוץ קקה. יאללה. סליחה, אני פשוט לא מבין מי זה כל כך, כי זה כאילו לא שחקנים שאני בקבוצה שלי, בכללי. שנייה. טליסקה? נו. למה אתה מנסה לתת פס? כמה פסים? מה זה? איזה טעויות אני עושה? פיגו, תן לי טליסקה. טוב, קרן. יאללה. נקבל לואיס תרים. לא, מה זה זה? יאללה, טליסקה. פיגו. פיגו, נו. איי. איזה בסה. יאללה. נו, פיגו. רק שלא שים לי גול עכשיו. איזה מזל. יאללה. בוא נראה, אולי הסמבה זה יראה יכולות. לא מאמין, איזה טעות. טליסקה. נו. ואת. איזה גול יש. ירוק, ראיתם? נו. לא, אם הוא לא שם לי עכשיו גול זה יהיה אסון. יש. למזלי הוא קצת עקום. יאללה, שלא יקרה לי כמו הטעות פעם קודמת. נו, יש. טוב, שוער. יאללה, עד שהוא מרים את הקרן. יופי. נו. רוץ פיגו. טליסקה, נו. רוץ. רוץ ילד. רוץ ילד. איי. קרן. יאללה, בוא ניתן פס לאמירי.
תחזיר פיגו. פיגו. איזה פס. למה אתה מחזיר ככה? פיגו, נו. נו, תכניס. איי, איי, איי. דימריה. לא, מה זה? רק שלא שים לי עכשיו גול, כי אז זה לא יהיה טוב. יאללה, נגמר המחצית. נקווה לטוב. הוא מתחיל עכשיו. רק שלא ישים לי גול. יש, איזה הגנה. שיט, פנדל. אוי ואבוי לי. טוב, אני יוצר את זה, הוא בועט שמאלה. לא מאמין. יאללה. וואי, הוא טוב. הוא עושה הגנה טובה. טוב, קחו לו, תעיף. נו, מה עכשיו יש לו פאול? רק שלא הכניס לי עכשיו. יופי, טוב את הלשכה. נו, נו פיגו. איי, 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 פיגו, לאן? 3-3 זה לא טוב לי. אם אני מפסיד, הלך פיגו, כי הוא השחקן עם הכי הרבה רייטינג בקבוצה, נראה לי. טוב, כאילו לא יכולתי לתת לפיגו קוויקסל, אבל סתם אני רוצה לנסות אותו. יש איזה גול. נו, תדיסקה. איזה ירוק חלק, יא רבי. טוב. הוא כבר לא מצליח לעשות התקפות, ועוד פיגו לא בעמדה שלו, שתבינו. שמתי את פיגו חלוץ. תליסקה ואת. ואת. איזה גול. טוב. יאללה. הוא לא חוזר. פיגו נשאר בקבוצה. למזלי. לא נראה שהוא שווה משהו, אבל סתם שיהיה. טוב, פיגו. יאללה. יש. טוב, עוד שני נגמר המשחק, לא כזה... טוב, שוער. נו, תליסקה, אולי יהיה פה גול אחרון? לא, לא נורא. אני במילא מוביל עליו. לא הבנתי למה הוא לא רוצה לפרוש. טוב, חבר'ה, נגמר הסרטון. טוב, חברים, פה נגמר הסרטון. לא צריך לעשות קוויקסל לפיגו למזלי, אז יאללה, ביי.